היי, שלום חברים. רציתי לשתף אתכם במה אני חושב, כי אין לי את מי לשתף פה יותר אז בואו נחשוב ביחד. פטריה, פטריות באופן כללי זה סופר פוד. זה, מה זה סופר פוד? שאלה טובה. סופר פוד, ככה קוראים פטריות סופר פוד, שזה משהו שהוא שייך לעתיד. אנחנו רק נגענו בעולם של פטריות, ועכשיו מתגלה שפטריות עד כדי כך שהן מסוגלות לחסל פסולת של תעשייה צבאית, פסולת TNT, זאת אומרת לא פסולת, TNT, טרינטרטולול, החומר נפץ, פטריה יכולה לחסל אותו. פה בהרצליה, אם היו יודעים את זה, אולי לא היו מפחידים אנשים עם הפיצוצים לפני חצי שנה. בקיצור, הפטריות, יש סוג של פטריות שאוכל קרינה רדיאקטיבית בצ'רנוביל, כאילו חזיזית, ופלסטיק, ומה לא. וגם אותנו בסוף אוכלת פטריות, אכלות פטריות. לא, לא רק בסוף, יש כאלה שגם באמצעים. בקיצור, ופטריה היא לא תלויה יש שמש או אין שמש, למשל. פטריה לא חייבת שמש. וכן הלאה, יש לעולם הפטריות תכונות אינסופיות. ובעצם אנחנו רק מקבלים את הפטריה כביכול משהו שהאנושות תשתמש במגוון ההטבות שלה, במגוון הבונוסים שלה עוד כמה שנים. זאת אומרת, בינתיים אנחנו חיים בתקווה הייתה שאנחנו נדע ונשתמש בה. אני מתכוון לפטריה עולמית, לתפטיר עולמי, שזה כל הפטריות ביחד. אנחנו מכירים את העולם הפטריות הכי פחות, כאילו נחתנו עכשיו לאיזה פלנטה של חייזרים ומתחילים לנסות לתקשר אותם. ככה אנחנו כלפי פטריות. כאילו אנחנו לא היינו פה בכלל, לא הכרנו את הפטריות בכלל. מוזר, נכון? כי אנשים חקרו את השימפנזות ודינוזאורים ופילים ודגים ופרפרים, אך פטריות איכשהו לא היו בתשומת לב של אנשי מעבדות. פתאום משהו השתנה והתחילו כולם להתעניין ולאכול אמניטות ולאכול רעמת אריה. זה לא היה ככה לפני שנתיים, שלוש, ארבע. בכלל לא היה ככה, במיוחד בישראל. עד שאלכס הביא את האמניטה, ולא רק אלכס הביא את האמניטה, בכלל זה בכל העולם, בוודאי שלא רק אלכס מידע על פטריות, זה בכל העולם עכשיו, פיצוץ גדול ככה, כולם רוצים. כל מיני פטריות, ואין סוף, יש לי למשל יותר מ-10 פטריות, ואני רוצה להביא עוד 10, ואין לזה סוף באמת. אז זה בחינה של משהו שהוא קיים בעתיד, אנחנו מרגישים את זה, ורוצים להביא את העתיד לפה ועכשיו. כן, מנסים, אני מנסה על עצמי הכל, יש כאלו עושים ניסיונות על ארנבות, אוסטרלים כבר בשנות ה-80 הזריקו את המוסצנול למוח ישירות עם מזרק של עכברים, והעכברים מתו על סמך זה, הם טוענים שזה חומר רעיל ביותר, בטח, עכברים מתו. זריקה למוח, מתו, ראיתם? אז מסקנה חד משמעית, זה ראית. אז זה בחינת של משהו שהוא עתיד לבוא. מה עוד יש לנו משהו שעתיד לבוא? קודם כל יש לנו בחינה כזאת בסיפורים של רבי נחמן, הוא קרא להם סיפורים קדמניות, סיפורים מעשיות, סיפורים מעשיות משנים, גם משנים וגם משנים קדמניות. מה זה קדמניות? קדם זה גם קדימה וזה גם אחורה. אז פטריות באמת היו קיימות גם אחורה, כן, בעבר, והן קיימות בפתיחותם, באולם עדיין הוא לא נפתח, הוא יפתח לנו אם אנחנו נגיע לעתיד הזה, אם לא נחסל את עצמנו עוד מעט.
אם כן נזכה להגיע לעתיד הזאת, אז, אז שמה, ככה בדמיון שלי, שמה אנשים באינטראקציה יותר אדוקה עם פטריות, ויש כל מיני כבר, פול סטמץ וג'ו רוגן ואינטרנט ביולוגי, ויש סרט שפטריות קורדצפס השתלט על מוחים של בני אדם וניו מוטציות, יש סרט כזה, אחד מאיתנו משהו, אחד משלנו משהו כזה. אז יש כל מיני דמיונות כבר. ומה עוד? עכשיו בפרשת השבוע ראיתי יהיה אשר יהיה. הקדוש ברוך הוא פגש את משה רבנו, אמר לו, מה קרים לך? הוא אמר, אני, זה שדיברתי עם אברהם, יצחק ויעקב, אומר, לא, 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 זה לא מתאים. אני לא יכול לבוא עם זה לבני ישראל, הם לא, זה... תגיד איך, איך, מה המהות שלך עכשיו, מה נכון לי עכשיו, מה אתה עכשיו. אז הוא אמר לו, אני אהיה אשר אהיה, אני אותו מה שיהיה. אני גם עכשיו אותו אחד, אבל אני גם יודע מה יהיה, ואני מביא את האהיה הזה, העתיד הזה לעכשיו. אז זה מזכיר קצת את הפטריות גם, אני לא חס ושלום, כן? יש כאלו שיקפצו עכשיו ויגידו שאני אומר שהפטריה זה אלוהים. לא, לא זאת הכוונה. הכוונה שלא שהפטריה היא אלוהים, ולא אלוהים או פטריה, יכול להיות, אבל שיש קשר, כי לאלוהים מישהו ראה אותו פה, לא ראה, נכון? ולמרות זאת הכל מתנהל על פי השגחתו ורצונו. אז מן הסתם שיש לו שליחים. ומן הסתם שהשליחים האלו זה כן פטריות, קודם כל בראש ובראשונה. אז יכול להיות שהם באו איתו, גם למה לא כתוב פטריה בתורה? שמתם לב בתנ"ך, חוץ מפטר רחם חמור, פטר רחם, כן, ופטר זה מסתבר בזכות איזה חבר שדיברנו אתמול, הוא גילה לי שפטר זה בעצם בכור. בחור של הרחם זה בחור של חומר, ובחור של חומר, מה זה חומר? זה טבע. טבע גימטריה, הטבע גימטריה אלוהים. טבע זה גם מילה שלא, דרך אגב, לא נזכרת בתנ"ך, כי זה מילה מעוברתת, זה מילה ערבית. טעב. אין בתנ"ך מילה טבע. אז מה, טבע לא קיים? טבע לא קיים, כן, יש רק אלוהים. ואנחנו, בתודעה שלנו, זה מתקבל דרך החושים שלנו, כאילו יש טבע, באמת אין טבע. תסתכלו בספרי קבלה ותבינו שאין שום דבר חוץ מקדוש ברוך הוא בעולם. אבל יש אותנו, אז זה, טוב, זו סתירה מאוד מסובכת ומסבכת. נדבר על זה מי שירצה אחר כך. יש ועין, יש כזה... קשה להבין את זה, איך זה יש ועין ביחד. אמרו, אם יש השם בקרבנו עם עין, תסבירו לנו חד משמעי, אנחנו לא מבינים גם וגם. אז עשו, אמרו, יאללה, בואו נעשה בינתיים איזה חגיגה עם עגל הזהב, ועזבו אותנו שאלות, בואו נשתה, נעשן, אז נבין, ואז בא משה, חיסל את כל האלו, השאיר רק את אלו שלא שאלים שאלה כזאת. לא נשאלת שאלה כזאת בכלל. זה לא שאלה בכלל, אין שאלה כזאת. טוב, אז... יהיה אשר יהיה, זה משהו שהוא יהיה, אבל הוא... רש"י מסביר את זה שם יותר מובן אולי לאנשים. אני הבנתי את זה ככה בין האותיות, ויש אנשים שמבינים רק באותיות. אני לא יודע מי אני עכשיו. אז בין האותיות זה מובן, שזה משהו שהוא מקרין את ההשפעה שלו על... רש"י מסביר ככה, שבזכות שעתיד לבוא בני ישראל יעשו תשובה, וזה מה שאני אומר, שהאמנית עוזרת לעשות תשובה, לא לאו דווקא במובן הקדום, במובן להחזיר את עצמך למקום שאתה שייך לו, לפנות את המקום של שאתה לא שייך, ולעומת זאת כן למלא את המקום שאתה כן שייך. וזאת תשובה באמת אמיתית, והאמנית כן עוזרת, מיקרודוזינג האמנית כן עוזר ל... אז על שם תשובה הזאת, שמי שברא את העולם, הוא הרי כבר ביקר בסוף העולם. הוא כמו מי שמתכנת משחק וידאו, הוא
ברור שהוא יודע במה הוא מסתיים ומה הוא מתחיל ומה הכל באמצע. שיחקתם פעם משחק וידאו? העולם שלנו זה בדיוק משחק וידאו. אז אנחנו פשוט עכשיו עוברים לתכנה אחרת שיותר מימדים, יותר קצת אפשרויות. אז אחר כך יהיה עוד אולי. קיצור, אז על שם תשובה הזאת, אז בגלל שזה המתכנת הגדול, הוא ראה שבאמת בסוף יהיה טוב, ומי שיגיע לסוף. אז על שם כך כל המשחק קיים, על שם התחנה הסופית הזאת, שזה תשובה סופית שכל העולם שכם אחד, אז ירננו עצי היער, אז יהפוך העולמים שפה ברורה, אז תשמח בתולה במחול, אז ישיר משה אבני ישראל, הכל אז. זה גם מעניין, זה קשור מאוד לתחיית המתים, והמנית עשה בדיוק עכשיו, היא עשה לנו תחיית המתים. שמתם לב? לעומת מה שהייתם לפני ועכשיו, עכשיו רק התחלתם לחיות, נכון? יש מצב. אז סליחה, האוטובוס שתפסתי לך את המקום, להתקדם אותו. אז אז יש קשר, נכון? אני ממשיך.